אבא, במה אתה עובד? אבא מתעסק היום בהרבה דברים. כסף הגדול, אבא עשה ממסחר בקריפטו. היום אחד הדברים שאבא אוהב לעשות בזמנו הפנוי, זה לעזור לאנשים אחרים להצליח בחיים ולהרוויח כסף. למה אתה עוזר לאנשים להבריח כסף? אבא עשה דרך מטורפת שהביא אותנו למקום הזה בגיל כזה צעיר. אבא לא בא מבית עם כסף, ואחד הדברים שהבטחתי לעצמי כשהתחלתי מאפס, זה כשאני אצליח להתעשר ויהיה לי הכל, אני אעזור לאנשים אחרים להרוויח כסף. איך אתה עוזר להם? מעביר אותם את הדרך שעברתי בעצמי. בסוף, כמו שאני התחלתי מאפס והגעתי למקום הזה בגיל צעיר, אם אני אקח בן אדם ויעשה איתו מה שעשיתי עם עצמי, הוא יכול להגיע לשם בדיוק כמו שאני הגעתי. ובשביל זה אבא פה. לעזור לאנשים ללכת בדרך שהוא מאמין בה, ולשנות להם את החיים. אתה מלמד אותם לשחול קריפטו. כן מתוקה, אני מלמד אותם הכל מאפס, את השיטת מסחר המטורפת שלי שעזרה לי להרוויח הרבה כסף בשנים האחרונות. אבא, אני גאה בך הכי בעולם. אני גאה בך מתוקה. חיבוק.